לא באה מתחום הסטטיסטיקה, אבל גם למחקרים מהסוג הזה יש בסיס. כמובן כאיש הסברה אני אומר מיד, אם זה סקר שעשה ה-BBC, אז מלכתחילה הוא מוטה, כי ה-BBC פעם לא לטובתנו, אבל אני לא רוצה לצאת מנקודת ההנחה הזו. כן הייתי מסתכלת על צורת השאלות ותוכנן, מאחר והן הרבה פעמים מכוונות, אבל כאיש הסברה הרבה שנים אני קוראת הרבה מאוד סקרים. בהחלט לא סוד. שהמצב באזורנו והסכסוך פה מקרין הרבה מאוד על התפיסות והדימויים, וזה לא דברים שייפתרו רק עם הסברה. הרבה פעמים אני שומעת כדיפלומטית וכאיש הסברה, ההסברה נכשלה. לו לא, ההסברה תהיה טובה יותר, הסקרים מסוג זה ייראו אחרת והאחוזים יהיו שונים. זה הרבה יותר מורכב והרבה יותר מסובך. והעובדה שראיתם עכשיו בשנה האחרונה נתונים טובים יותר, שוב אני שואלת, איך נשאלו השאלות, עם אותן שאלות, מי הציבור, כי הרי כמו שגם שוב אמרת, הממשלות היום בעולם הנאור, בעולם המתורבת במערב אירופה וגם במזרחה ומרכזה, בוודאי בצפון אמריקה, מאוד פרו-ישראליות. אני לא מדברת רק על השינויים הפוליטיים שחלו בצרפת, עליאת סרקוזי או אנג'לה מרקל בגרמניה. אבל אנחנו בהחלט רואים שיש שם הבנה שנובעת מהאירוע המכונן של ספטמבר 11 של הטרור בצפון אמריקה, שבעצם הביא לידיעת העולם הרחב את סכנות הטרור ואת הבסיס להם שבא משנאת זרים, כולל אנטישמיות. וזה מביא אותי לתפיסה הבסיסית של המחלקה למאבק באנטישמיות של משרד החוץ, שיוצאת מתוך הנחה שמאבק באנטישמיות הוא לא מאבק שמביא איתו מושא של יהדות וישראליות. כשאני באה ומדברת עם מדינות בעולם הרחב היום בנושא האנטישמיות, אני יוצאת מנקודת ההנחה שאנטישמיות היא לא נושא יהודי או ישראלי, זהו נושא גלובלי. היום זו אנטישמיות ומחר זה שנאת זרים מסוג אחר, היום זה אצלנו ומחר זה אצלכם. מאז ומתמיד לאורך ההיסטוריה האנטישמיות הייתה ברומטור, ברומטור מצוין לשלומן ויציבותן של חברות ובהחלט הייתה אינדיקציה למה שבא אחר כך. זו הייתה מעין ציפור שלוחשת ככה את מה שצפוי לקרות. ולכן ההחלטה להקים מחלקה כזו, שהיא אגב חדשה, אנחנו מדברים על מחלקה בת שלוש שנים, הייתה החלטה אסטרטגית שנבעה מתוך הראייה של גילויי אנטישמיות גוברים באירופה בעיקר, אבל בכל רחבי העולם, במהלך המאה הנוכחית במקביל לאינתיפאדה. ראינו במהלך מלחמת לבנון השנייה את העלייה העצומה בתקשורת ומאמרים ארסים כלפי מדינת ישראל והעולם היהודי במעורב. וכאן עוד נקודה חשובה, שאנחנו נזהרים מאוד מעשיית השוואות בין מה שקרוי ביקורת לגיטימית על מדינת ישראל לבין אנטישמיות. אנחנו לא באים ומנופפים בדגל האנטישמיות בכל דבר ובכל מקרה שישראל עומדת בפני ביקורת אה, על מדיניותה. לחלוטין לא. מה שכן, אנחנו ערים לכך שלאנטישמיות היום יש צורות מגוונות מעבר לאנטישמיות בצורותיה הקלאסיות המודרניות שסיאן היה במלחמת העולם השנייה ובעליית הנאציזם ובשואה. יש היום מה שקרוי אנטישמיות חדשה. והמדובר פה הוא באנטישמיות במסווה של אנטי ציונות ואנטי ישראליות. הרבה מאוד גופים, כולל גופים בינלאומיים, ואני אומר את זה קבל עם ועדם, האו"ם, הרבה פעמים תוקף את מדינת ישראל, וכמובן מסייג לחלוטין כל קונוטקציה או קשר לאנטישמיות, אבל תקיפת האנטי ציונות והאנטי ישראליות שאולי האזכור החזק ביותר היה ב-1975 באו"ם בהשוואת הציונות לגזענות, הראתה בעצם שזו צורה חדשה של אנטישמיות, ומחייבת אותנו לאמץ מילון מונחים חדש לחלוטין במאבק באנטישמיות בהגדרתה ובאופי ההתמודדות איתה. זה לא דבר שהתחיל אתמול, מלחמת העולם הסתיימה למעלה מ-60 שנה, אבל אני חושבת שאם נסתכל 40 שנה לאחור, ובעיקר 75, 30 פלוס שנים, הראה אה, לנו שמתפתחת פה תפיסה חדשה של אנטישמיות, שבה אם היינו מדברים בעבר, בתקופה הנאצית, על היודן ריין, אנחנו מדברים היום על היודן ריין. זאת אומרת, אם פעם אמרו לנו לכו לפלסטינה, תקימו מדינה משלכם, אנחנו לא רוצים אתכם בעולם הרחב, היום אומרים לנו בעצם, אתם לא זכאים למדינה, עושים לנו דה-לגיטימציה. וזה בעצם הפיכת... היהודי לקולקטיב היהודי, מדינת ישראל כקולקטיב היהודי, הופכת למושא האנטישמיות הנוכחית, ועם זה אנחנו צריכים להתמודד. וגם בסקרים מסוג זה אין ספק שגישות אנטי ציוניות, אנטי ישראליות, הרבה פעמים מחביאות בתוכן גם את אותה שנאה, שנאת עבר, שנאת עולם, לצערי, הרבה אומרים. שבהחלט מחייבת אותנו להתמודד על ידי הקמת קואליציות עם ממשלות, עם גופים, עם אישים במרחב הלא-יהודי, כי שוב, לבד לא נוכל להתמודד איתה. מאחר וזמני קצר, אני רוצה לתת סקיצה ממש על מה אנחנו בעצם רואים היום. האנטישמיות, אגב, יכולה להתחלק למרחבים גיאוגרפיים. במזרח מרכז אירופה היום אנחנו עדיין עדים לתופעות של אנטישמיות מהסוג הקלאסי מודרני זאת אומרת פגיעות פיזיות ביהודים בעיקר אורתודוקסים שנראים יהודים במודל המוכר לקהילות האלה מימים ימימה אנחנו רואים חילול של בתי כנסת חילול של בתי קברות ואנדרטאות לזכר השואה אנחנו רואים ספרות אנטישמית מסוג הפרוטוקולים בדומה למשל נמכרו הפרוטוקולים עד שכמובן הקמנו שם קול צעקה אבל הספרות הזו האנטישמית נמכרת ואנחנו רואים למשל מוסד שנקרא מאופ באוקראינה זו האוניברסיטה הגבוהה ביותר למינהל שבעצם מגייסת מתוכה את הפקידים הבכירים באוקראינה אוניברסיטה אנטישמית המנהל הנשיא של השוקין אימץ לחלוטין את דברי אחמד אינג'אד, הם מזמינים מכחישי שואה, מפרסמים שני עיתונים שמתפרסמים בכל ערבי אוקראינה ב-55 סניפים של האוניברסיטה וגם מחוץ, הפרסונל פרסונל פלוס, שאלה מפעם לפעם אפילו אפשר להשוות אותם לדרשתי אומר. קורים דברים שכמובן לא עוברים לסדר היום אבל הממשל האוקראיני היה פה ביקור יושנקו רק לאחרונה אומר את כל הדברים הנכונים מבחינת המחויבות להילחם באנטישמיות נגד אה, כל אה, חילול וכולי בפועל בשטח אין אכיפה נכונה, אין חקיקה מספיקה. אני אעבור לרוסיה, שגם היא, פוטין, ידיד ישראל, אומר, אמר את כל הדברים הנכונים, חוזר ואומר בנושא של אנטישמיות, אבל בפועל רוסיה היום צומחת למדינה מאוד גזענית, יש בה שנאת זרים בכלל, אם עושים שוב סטטיסטיקות, לאו דווקא האנטישמיות, שנאת היהודים עומדת בראש, שנאת השחורים והקווקזים עולה עליהם, אבל יחד עם זה אנחנו רואים הרבה מאוד מקרים בהם לא ניתן שם של אנטישמיות. ארטישמיות לפגיעה פיזית ביהודים או אפילו לחילול, אלא פשוט חוליגניזם, ונדליזם, גם פה יש חוסר עצום. עכשיו, שתי המדינות האלה הן דוגמה טובה למה שקורה במרחב הזה, אבל ש... דבר נוסף מתפתח, והוא הבלטיות. ליטה, לטביה, אסטוניה, רוויזיוניזם היסטורי לגבי מלחמת העולם השנייה. עם המדינות האלה שהשתחררו מעולה של ברית המועצות בשנות התשעים של המאה הקודמת, היו מוכנות להתקרב למערב ולכן גם היו מוכנות לשלם בהקמת ועדות היסטוריות לחקר השואה, לחקר מעורבותם של האזרחים Uh, uh, ה, במדינות הבלטיות בשואה, שיתוף הפעולה עם הנאצים. היום, 15 שנה אחרי, אתם רואים רוויזיוניזם, עד כדי כך שבעצם הם אומרים, התקופה הנאצית הייתה בת חמש שנים, התקופה הקומוניסטית הייתה בת חמישים שנה, אנחנו הולכים לחקור את פשעי ה-KGB, וגם יהודים היו משתפי פעולה עם ה... עם הסטליניסטים, עם הקומוניסטים. זה מגיע לידי פרשה, אני לא יודעת אם מישהו מכם שמע על פרשת טולקה ארד בימים אלה, הייתה בכמה וכמה עיתונים אה, כבר. טולקה ארד, לשעבר יושב ראש יד ושם, אחד הפרטיזנים הידועים והמוכרים שהוזמן על ידי נשיא ליטא בתחילת שנות התשעים לשבת בוועדה לחקר השואה בליטא. כחבר כבוד, היום התובע הכללי של ליטא, לפני כשנה וחצי, העביר לידינו תביעה לחקירה משפטית נגדו בעקבות ספר שהוא פרסם. הוצאו ממנו קטעים, והם uh, טוענים שהוא בעצם שיתף פעולה עם הפרטיזנים הסובייטים, ולכן הוא אחראי להרג ליטאים. הקורבן הופך לאגרסור. כמובן uh, שאנחנו uh, עוסקים בזה uh, באופן בילטרלי. אבל בהחלט זה נותן תמונה של דברים שקורים, של רוויזיוניזם היסטורי, על מאבק בין רוסיה היום לבלטיות מאבק פנימי שכל אחד מנסה לתקוף את השני בנושאים האלה ולהכניס אותנו ואנחנו צריכים להיזהר וזה על קצה המזלג רק לא אדבר על פולין שהיא אחת המדינות הידידות ביותר למדינת ישראל אפשר לומר שיחסינו מצוינים אבל בתחום uh, האנטישמיות וזיכרון השואה יש לנו הרבה מאוד עבודה. הממשל הנוכחי, אגב, הרבה יותר uh, חיובי מזה שקדם לו של האחים קצ'ינסקי, שהיה להם את רדיו מריה, תחנת רדיו פופולרית uh, נוצרית קתולית, שהייתה בסיס אלקטורלי והייתה uh, תחנה, ועדיין תחנה אנטישמית, אבל כמובן בממשל הקודם זה בא מאוד לידי ביטוי. הספר שהוזכר, יאן גרוס, גם הספר uh, הקודם, יצר כמובן בומרנג שם, וגם יש הטוענים שזה מעלה את האנטישמיות היום, כל הנושאים האלה. אז זה שוב על קצה המזלג. אני רוצה לעבור לאנטישמיות החדשה, שמתבטאת בעיקר במערב אירופה, ופה אנחנו רואים חיבור שאני קוראת לו הברית הבלתי קדושה בין חוגי שמאל, כי הרי תמיד ימין היה נושא דגל האנטישמיות כפי שמוכרת לנו. היום השמאל במערב אירופה החוגים האינטלקטואליים הם אלה שהופכים להיות מרכז הכובד של האנטישמיות החדשה של האנטי ציונות והאנטי ישראליות עד כדי למשל חרם אקדמי בבריטניה של uh, גופים ואלה כמובן יאמרו לנו מיד אתם שוב מנפנפים בדגל האנטישמיות ולא היא אנחנו לא אנטישמים אנחנו מבקרים את מדיניות ממשלת ישראל ראו בינינו בחזית יהודים יהודים טובים ואני אולי אקח את זה לקיצוניות ואומר, יכול להיות שיש גם יהודים אנטישמיים. יכול להיות שיש יהודים היום, במרחב הגלובלי, שרואים במדינת ישראל מכשול להתאמותם והשתלבותם הנוחה והטובה בחברות האחרות, והרבה יותר נוח להם לתקוף את הציונות, עד כדי כך שהם שותפים לדה-לגיטימציה, לאמירה שמדינת ישראל היא מכשול. Uh, היא, היא uh, בעיה, ועדיף שנדבר על מדינה אחת לשני עמים. Uh, אני חושבת שזה אחד האתגרים העצומים והקשים ביותר שעומדים לפנינו uh, בשנים הקרובות, ואולי מעבר לכך, uh, ובהחלט לכן משרד החוץ רואה את המאבק באנטישמיות לצורותיה כמאבק מדיני אסטרטגי, שלא לדבר על עוד מרחב גיאוגרפי, והוא המרחב הערבי-מוסלמי, uh, שאם האנטישמיות יוצאה מאירופה למרחב הזה, היום היא מיוצאת מהמרחב הזה הערבי מוסלמי חזרה לקהילות שלהם באירופה ובמקומות אחרים בעולם בצורות חדשות. אם זה בדמות הפרוטוקולים של זקני ציון בעיבודים חדשים, ורבותיי אני הייתי ב-2006 במוזיאון השואה בוושינגטון בתערוכה של קולקציה של uh, מהדורות של החמי, חמש השנים האחרונות של הפרוטוקולים של זקני ציון עם מהדורות המוקדשות למה שנקרא האירועים הנוכחים מדינת ישראל וה... תוכנית השטנית של מדינת ישראל ושל הלובי היהודי והעם היהודי לכבוש את העולם, אם תרבותית ואם כלכלית. כמובן ארצות הברית הלובי היהודי. אנחנו בסוגריים רק נזכור את עבודתם של וולט ומרשהיין, שני מדעי, מדעי, מדעי המדינה המובילים, שכמובן חס וחלילה לקרוא לה אנטישמית, אבל היו שם דברים שבהחלט מעלים תהיות על הקישור בין הכוח היהודי ולמשל המלחמה בעיראק. בכל מקרה, המרחב הערבי-מוסלמי היום עוסק בחינוך דורות על ידי שטיפת מוח יומיומי לשנאת יהודים דרך שנאת ישראל בצורה בוטה ביותר ומסוכנת. מי שקרא את אמנת החמאס מ-1988 יראה שחלקים ממנה אפילו לקוחים לקוחי מהתורה הנאצית בתוך השטחים. אנחנו רוצים לקוות שיום אחד כן נוכל לחיות בשלום ובדו קיום, אבל אני רוצה לומר לכם שכשאתה קורא ורואה את הפובליציסטיקה, את הדרשות במסגדים, את התקשורת, את האינטרנט, והיום נעסוק הרבה בתקשורת, אני לא אכנס לזה, אבל כמובן שהתקשורת היא כלי בעל כוח עצום והשפעה. כאן אנחנו רואים שטיפת מוח מסיבית לאנטישמיות שעלולה להוות איום אסטרטגי לא רק על מדינת ישראל אלא גם על העם היהודי והדברים האלה כמובן עוברים, עוברים זליגה על הקהילות שלהם באירופה וממשלות באירופה היום מבינות שפגיעה פיזית ביהודים עד כדי טרור היא בהחלט תוצר של אותה שטיפת מוח שנובעת גם מהאנטישמיות הגואה והם גם מבינים שהיום זה יהודים ומחר אלה יהיו אחרים כי אם אנחנו לא רוצים לנקוט עדיין באמירה של the clash of civilizations מהתנגשות התרבויות שבזמנו סמואל הנטינגטון הוציא אנחנו בהחלט אומרים שהשנאה הזו שאגב הרבה פעמים היא מקושרת לשנאה לארצות הברית ולמערב בכלל, מה שנקרא אל-קאעידה וחוגי ארגוני הג'יהאד העולמי, הרי רואים בתוך כל המכלול הזה את, את מדינת ישראל כשטן קטן. הן בהחלט מאיימות על שלום העולם, על יציבותן של דמוקרטיות, ואני אולי אצטט את הדווח המיוחד לענייני אנטישמיות וייסקירשן, חבר הבונדסטאג הגרמני באותו כנס, שאמר רבותיי, אנחנו מחויבים להילחם באנטישמיות כי לא מדובר רק בשנאת היהודים, מדובר בדמוקרטיה שלנו, ביציבות המדינות שלנו בכלל. אנחנו עושים כמובן דברים באופן קונקרטי. Uh, הכנס שכינסנו uh, בפברואר האחרון בראשות השרה לבני והשר הרצוג שהיום גם ממונה לענייני תפוצות ומאבק באנטישמיות הביא uh, נציגים מ-40 מדינות בדרגים uh, גבוהים ביותר uh, עם החוגים הפוליטיים הפרלמנטריים, uh, משפטנים, ראשי NGOS, uh, תקשורת וכולי uh, מחצית משלוש מאות המשתתפים היו לא יהודים uh, במטרה לבנות קואליציה בינלאומית שבעצם תתמקד במאבק באנטישמיות על ידי גם כוחות משימה שיעסקו בתחומים מסוימים ובכנס מי שהתעניין בתוכנית שלו היה עיסוק בתחומים מסוימים אם בנושא התקשורת והאינטרנט ואם בנושא למשל האנטישמיות במוסדות הבינלאומיים אם באו"ם או באונסקו ועידת דרבן של 2001 הייתה בעצם שוב אירוע מכונן שהביא לתודעתנו את השימוש שעושים ארגונים בינלאומיים בשנאת ישראל והפיכתם של אירועים מהסוג הזה לאנטישמיות. אנחנו היום דנים בדרבן 2, מה שנקרא. העובדה שהוועידה הזו עומדת להתכנס ב-2009, כנראה שוב בדרום אפריקה, כבר הביאה לעובדה שקנדה, המדינה הראשונה שהודיעה שהיא לא תשתתף בארצות הברית, כבר פחות או יותר, הביאה עמדה דומה אנחנו עדיין כמובן עוקבים אחרי ההכנות כשרק להזכיר ששלושת המדינות האחראיות אלה שיושבות בראש הוועדה לענייני זכויות אדם בג'נבה הן לוב פקיסטן ואיראן מה שנקרא באמת חבורה של צדיקי הדור ושוב, הוועדה לזכויות אדם, עבר זמנה, היא הייתה באמת אחד המוסדות הראויים ללעג, אבל גם העיבוד החדש שלה, המועצה לזכויות אדם בז'נבה, 12 ההחלטות הראשונות שלה, כולן עוסקות בישראל, בהכפשת ישראל, כשאין שום אזכור, למשל, לממשלות נאורות כמו סודאן, או איראן, או גם זכויות אדם בסין, ואחרות, זה בכלל לא בא שם. אנחנו עובדים הרבה מאוד עם הארגון שנקרא אבשה, ארגון לשיתוף פעולה וביטחון באירופה. זה הארגון הגדול ביותר היום באירופה, כולל 57 מדינות, גדול יותר מהאיחוד האירופי. זה הארגון שבמסגרתו התכנסה ב-2004 ועידת ברלין למאבק באנטישמיות, הוציאה את הצהרת ברלין שמהווה מסמך יסוד שמחייב ממשלות להילחם באנטישמיות. עקרונותיה היום עומדים בראש סדר העדיפויות. אחריה הייתה גם ועידת קורדובה שנה אחר כך, הייתה ועידה בפריז בנושא האנטישמיות באינטרנט. הדברים מחייבים מאבק יומיוני, יומיומי להבאת הנושא לתודעה ציבורית. כי שוב, הממשלות מבינות היום את הצורך במאבק באנטישמיות. החברה האזרחית רחוקה, ולכן כשאתם שומעים כאלה סקרים, בציבור, ציבור שניזון מתקשורת מכוונת חד צדדית ואני לא רוצה רק להישמע מכוונת, אין פה איזושהי קונספירציה, אבל בהחלט שלא נותנת את התמונה המלאה ולא מביאה את הדברים ואת העובדות לידיע, לידיעת הציבור, הציבור הזה מנותק לחלוטין מההבנה של הדרגים הגבוהים והיום יש הבנה גוברת והולכת בקרב הממשלות והפרלמנטריים לתפקידם על מנת לשנות את האווירה ואת הקונספציה ואת הידע בתוך הציבורים הרחבים. לשם כך גם הוקם ארגון שנקרא ה-International Task Force for the Remembrance Education and uh, Research of the Holocaust, כוח המשימה הבינלאומי לזיכרון השואה. ארגון שהוקם בשנת 2000 ביוזמה שוודית, הוציא את הצהרת שטוקהולם. <אח> היום אנחנו שמונה שנים uh, לייסודו, מונים 25 מדינות. ישראל היא אחת המדינות הראשונות. אנחנו עוסקים בחינוך לזיכרון השואה והפקת לקחיה במטרה להילחם באנטישמיות ברחבי העולם, בדגש על מזרח מרכז אירופה, אבל דרך האו"ם היום, עם אימוץ שתי ההחלטות ליום הזיכרון הבינלאומי לשואה ונגד ול... הכחשת שואה. אנחנו מרחיבים את הפעילות היום גם למדינות עולם שלישי ומרחבים שבכלל לא שמעו הרבה על השואה, אני מדברת על אסיה. כמובן דרום אמריקה היא אזור נוסף חשוב מאוד ואתם ודאי עדים למה שקורה בוונצואלה למשל. הנשיא שאווס והאידיאולוגיות החדשות שלו שמערבות אנטי ארצות הברית עם אנטי ישראל ואנטישמיות. ו... ומעבר לזה, האיחוד האירופי הוא שותף. קיימנו בינואר האחרון סמינר מומחים שני מטעם משרד החוץ עם האיחוד האירופי, עם הנציבות, שהסגן הנציב פרטיני השתתף בו במטרה למצוא דרכים לשיתוף פעולה בנושא המאבק באנטישמיות. אין פה שום מתכונים מיוחדים, אין פה תרופות פלא. אנחנו מסתובבים סביב חינוך, חקיקה ואכיפה נכונה שלה. וטיפול בנושא התקשורת, ושוב אני אומרת, אנחנו נשמע על כך רבות אז אני לא אגע, אבל אה, דבר אה, אחד אני כן רוצה להזכיר, הסכם מבחינת תקשורת, החיזבאללה יש לה את טלוויזיית אלמנר, היא שידרה דרך היורזאט, הלוויין האירופי, למדינות כמו, אה, לרוב מדינות אירופה, בצרפת ניהלנו מאבק משפטי על מנת להראות להם שהתוכניות המשודרות באמצעות אלמנר כוללות סדרות אנטישמיות לחלוטין מסוג עלילת אדם, הפרוטוקולים, אגב תוכניות שמשודרות בדרך כלל סביב חודש הרמדאן במדינות ערב והאסלאם ועברו גם לקהילות שלהם בצרפת. ממשלת צרפת קיימה על זה דיון בדרגים משפטיים והחליטה לסגור את הלוויין הלוויין נסגר בהוראת ממשלת צרפת ויותר לא ישודרו שם תוכניות אלמנר. היה ערעור של החיזבאללה, הוא לא התקבל. אנחנו היום עובדים על העברת דירקטיבות דומות לשאר המדינות על מנת שיאומץ אותו נוסח. ואגב באירופה יש לנו סיכוי כי עם התיקון הראשון לחוקה האמריקאית אין הרבה אפשרות חופש הדיבור הוא עיקרון מקודש. פה אנחנו אולי נעשה יותר גם בתחום האינטרנט, גם בתחום התקשורת בכלל. ושוב אני אומרת, האתגרים עצומים. אני רואה שזמני עבר, אז אני רק אומר שאתמול בהארץ התפרסמה כתבה על מחקר חדש של דוקטורנטית באוניברסיטה העברית, שדיברה על יחס העיתונות בארץ בשנות ה-30, לאירועים ב... בגרמניה עליית הנאציזם, אם את מי שראה, היא בעצם מגיעה למסקנה שבכלל כל ההתייחסות להיטלר הייתה אפילו בתקופות מסוימות חיובית, אבל בוודאי לא הייתה ראייה של הסכנה הנאצית ושל מה שצפוי לקרות. וזה פשוט החזיר אותי לספר, אחד הספרים היותר מעניינים שנכתבו אני חושבת על ידי סבסטיאן הפנר עיתונאי והיסטוריון גרמני של ספר שנכתב בעצם כתב היד ב-39' ונמצא על ידי בנו רק בשנת 2000 הספר הוא סיפורו של גרמני 1914-1933 אני ממליצה לכל מי שלא קרא לקרוא אותו כשאני ראיתי את הכתבה הזו אתמול אמרתי שוב ואני אצטט את הפנר בספרו בשנת 39' הוא אומר מה שהציל אותי היה האף שלי. יש לי חוש ריח רוחני מפותח למדי, או במילים אחרות, חוש לערכים או ללא ערכים של השקפות עולם שונות. לרוע המזל, לרוב הגרמנים אין חוש כזה כלל. בכל מה שקשור לנאציזם הכריע אפי באופן חד משמעי. לרגע לא שגיתי באשליות לגבי הנאציזם. ידעתי מיד שהם האויב, האויב שלי ושל כל מה שהיה יקר לי. אבל טעיתי לגמרי בהערכתי איזה אויב נורא הם יהיו. ואני מזכירה את זה כי אנחנו אולי לא צריכים את חוש הריח, אבל אנחנו צריכים חושים מחודדים מאוד על מנת להבין את הסכנות האורבות לפתחנו ואיך להתמודד איתן בצורה הנכונה. תודה רבה.